אתה יכול למתוח אותו קצת? כן, למתוח, למשוך אותו. ומה תעשה אז? ביד. שב, בבקשה. ביד זה ביד. בוא, שב, רומן, שב, שב. שב, מה, אני קניתי את המקום הזה? רומן אינשון. אני מזכיר לגנצ'וף, את יודעת. בגלל זה אתה נראה קצת הפוג. מעניין מה התדירות הרביעה של הגנצ'ופים. אני לא הייתי נוגע בפין שלך בחיים. מעוצב מאוד יפה. קלאסה. מוצר עשוי גומי לא באמת צריך להטריד אותך. אתה צריך לצלול למים העמוקים ולברר מה הסיבות שאשתך מתרחקת ממך. את אישה, ציפורים נודדות, כל פורח והטמפל הזה אפילו לא עושה כלום. מה ביקשתי? להשאיל חוט במחל, שיכניסו אותך להריון. גברים חושבים שאם יש כמה כתמים בהירים על התמונה, אין, התמונה לא יכולה להיות קודרת אף פעם. שמעתי, חזרת לשגרה. שקר, שקר. משהו הפריע. משהו היה לא אמין. אז אתה שקרן. מה אם הייתי נותן לך אופציה לתת ביס לחיים? פעם היה סוס ים. רצה לחפש את המזל שלו. זכה לאוקיינוס. שד, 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 שד. הגיע לאוקיינוס, פגש קריש. מה אתה מטומטם? אתה לא רואה שעובדים עליך? בטומפום. אתה צריך להיות ארס. חיית אלימות! סליחה. אתה נרקסיסט, שוביניסט, שלא יודע לקבל אישה. החיים זה משחק. הקריש אמר לו, אם תיתן לי חצי מהכסף שלך, אני אראה לך את הדרך על המזל. פתח את הפה. הדימוי הזה של קרישים בלי שיניים? או. כשיבוא היום, תעמוד על אסקופת העולם הבא. השאלה הראשונה שישאלו אותך היא, האם אתה יכול? ואז חס וחלילה אם תגיד להם שלא. כל זה אני אומר כי אני דואג לך. אני רוצה לעטוף אותך בשכבת מגן. אכפת לי ממך.